אחד, שניים, יש קשר ישיר בין מה שדיברתי איתכם על האפיון של הכדורסל הישראלי למה שאתם תראו פה. זאת אומרת, אני לא מתכוון לעשות פה את כל הכדורסל שאני יודע, או את כל הכדורסל שיש, ממש. אני מתכוון להראות פה דברים שהם חשובים לי, מבחינת מאמן, הכדורסלן הישראלי, שזה תנועה ללא כדור, בקדורים, ויקאטים, דברים מהסוג הזה, כל הנושא של פיק אנד רולים, וכל הנושא של פיק אנד רולים עם כל מיני אופציות של הפיק אנד רולים, שזה מאוד מאוד חשוב. אני אראה פה שני תרגילים מרכזיים שעליהם אנחנו נבנה את כל התנועות שאנחנו רוצים, ואתם תראו, אני אומר להם מה לעשות. עכשיו, אני גם מאוד מאוד מאמין בזה, לא לשנות מבנה של תרגיל תוך כדי אימון יותר מדי פעמים. זאת אומרת, מספיק שאתה אומר לשחקנים לעמוד בעמדה מסוימת, המאמנים, לא מכירים תרגיל 11, תרגיל של 3-2, כן? תרגיל 11, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, אני אומר לכם בעל פה, ככה, הערת ביניים, אני לא אעשה את זה, אבל אני אומר לכם הערת ביניים, שתבינו למה אני מתכוון, לא לשנות מבנה באימון. תרגיל 11, אתה יכול לעשות את ה-3-2 הרגיל, נכון? אתה יכול לעשות 3-2, אבל זה שמוביל את הכדור באמצע, השניים האחרים משחקים 2-2. אז זה שעם הכדור באמצע לא שוברים עליו, אבל הוא רק המוסר. אבל בצדדים משחקים 2-2, אוקיי? וברגע שהוא מסר, הוא זז הצידה והם משחקים 2-2. זרקו, לקחו את הריבה, יוצאים עוד פעם, 3-2, כן? אחרי זה, בתרגיל הבא מתרגיל 11, אתה יכול שזה שהולך עם הכדור זורק לסל, השניים האחרים סוגרים בריבה, כן? זאת אומרת, כבר נתתי לכם 3 אופציות של תרגול באותו מבנה, בלי לשנות מבנה, כי השינויי מבנה האלה תוך כדי האימון לפעמים מפריעים לשטף של האימון. דבר נוסף, כשאנחנו עושים למשל, ואנחנו גם נעשה את זה עם הילדים פה, אנחנו עושים למשל 3 מסירות לב, אוקיי? שלשות. מכירים, זה פשוט. הדבר היחידי שאני מוסיף, 10 רצוף. פספסת, 0. עכשיו למה? תשאלו אותי מה זה עונש? לא. אנחנו לא מענישים. אנחנו צריכים לגרום לזה שהם יהיו מרוכזים כל הזמן, לא יזרקו את הלאפים המצחיקים האלה שאנחנו רואים תוך כדי אימון, ויחטיאו ולא יבינו את המשמעות של החטאה של לאפ. אין להחטיא לאפ, כן? עכשיו, כמה משחקים הפסדנו בגלל החטאה של לאפ? הרבה. כמה משחקים הפסדנו בגלל שלא סגרנו בריבה? הרבה, כן? זאת אומרת, אני מאוד מאוד משתדל להפעיל לחץ, זאת אומרת, כל דבר שאנחנו עושים הוא או בלחץ של שעון או בלחץ של להגיע לתוצאה. כמעט ואין תרגילים שהם סתם, אוקיי? אחרי זה נעשה איזה כמה, 2-3 תרגילים של 1 על 1, כן? שאחד התרגילים, כדי שאני לא אצטרך להסביר תוך כדי, אחד התרגילים הוא תרגיל שעושים 1 על 1, משחקים 1 על 1, אבל משחקים 5 מצבים. עכשיו, אם אתה עובר את כל 5 מצבים בהגנה, ניצחת. אם אתה רוצה את הזכות לשמור, אתה צריך לעשות סל. אז אתה, בפעם הבאה אתה תשמור. מה עם 5 המצבים? 1 על 1 רגיל. 2, אוברפליי. 3, תנועה של שחקן מצד חלש לצד חזק, לווינג. 4, אותו דבר, אבל מצד חלש לצד חזק ללואו פוסט. כן? 5, המאמן עומד באמצע, שחקן עומד עם רגל בתוך הצבע, עוד שחקן עומד שם בצד, עושה מעין פיק אנד רול, נותן את הכדור לפינה, שקורה היום בכדורסל המודרני, השחקן משם צריך לרוץ אליו, השחקן משם חודר לסל, הוא צריך לקבל צ'ארג' על הבייסליין. אם הוא מספיק לקבל צ'ארג', טוב, לא מספיק, ואני מחליט אם זה צ'ארג' או לא. לכל האלה שמבלפים, והם לא עושים כלום, ואין צ'ארג' וזה לא, שלא מגיעים בזמן, אם עשית את כל 5 מצבים, האלה ניצחת. אתה מפסיקים את התחרות. זה מצב אחד של 1 על 1, ומצב שני, אני אראה איזשהו תרגיל של 1 על 1, כמובן שיש יש הרבה מאוד תרגילים, אני מראה, זה מאוד חשוב לי שתבינו מה התוכן של האימון, זאת אומרת, איזה אלמנטים אני רוצה שיהיו באימון. נגמור את זה, יש את ה-3 על 3, את ה-3 על 0, 3 על 3, עם חדירות, עם הגנות, עם סגירות בריבאונד, זה פחות או יותר החלק של הכדורסל שאנחנו נראה פה. כמו שאמרתי, יורם מנחם, אחרי כל הנושא הזה של ההתחלה של תנועות ללא כדור ופיק אנד רולים וכאלה, יש את ה-20 דקות של יורם מנחם, ומאחרי זה אנחנו עוברים לכדורסל שלי. אוקיי? אנחנו נתחיל, תנו לי כמה דקות עם הילדים, אני אדבר כמה דקות עם הילדים ונתחיל את האימון. בואו ילדים.
כל אחד שיבוא עם כדור ביד. בתשלום. יש לי השתלמות מאוד טובה של בגלל ששר שהקלטתי, יש לך שמרים, עבדתי ליוטיוב, השתלמות של בגלל ששר נטו. ממש רדמה התפגעי. כן, כולם פה, יש פה כמה טייפים ויוד. כן, אבל הוא, יש לו תורנץ טובה מאוד, כן. יש לו פוטנציאל גדול, יש לו גם בקליינט בטייס טוב. אמיר למשל, אמיר היה יותר מדי שליטה בכדור, היה הרבה יותר, לא מספיק.
מקפיצים על הראש כדור. בתוך עשית זה בספרד. אמרתי בספרד הם בטח תוקעים מיד בטניס, כדרים כרסון אז מקפיצים על הראש כדור. לא, יש תרגיל בטניס, שאתה... בטניס אתה מספר עם הרגל, בית כדור בטניס. ג'ורג'ה עושה את זה כזה. לא בוחנים אותם על זה, אבל אתם תופתעו לראות תרגילים שמפה, אני משאיר את זה לדמיון שלכם, אנחנו נעשה עוד דוגמה אחת. חזרה, אותו דבר. אתם תופתעו לראות מה קורה אחרי 5-6 אני לא מופתע. כדור עם הגב לא ידעתי לקבל. יש לי השחקן הזה שמחר אליי, שראית הדתי, ראית כמו במשחק. הוא, שנה שעברה, כדור טניס או של ג'אגלינג 3 כדורים. הייתי כמעט עצמי, אז הראיתי, לא אמרתי שם את הסרטון, או שבוע תחזיר לי, פשוט לימד. אחרי שבוע, כמה ימים הוא מביא לי, אמר לו מה, פשוט לימד, הוא אמר, עושה ככה פשוט מטרות ממני. ג'אגלינג הוא 3 כדורים בחיים. גלד, הוא היה כיתה A, למשל. נתתי לכם רעיון טניס, יש פה הרבה מאוד תרגילים, תפקו את זה שאתם רוצים לדעת כל התרגילים עושים חוצה, אני רוצה פה, חצי מהילדים פה, חצי מהילדים פה. כן, אבל העמיקה יש להם חלשים בגודל. זה לא אומר כלום, זה לא אומר כלום. זה כזה נכון, זה נכון. זה כבר, אתה לא יודע מה יש, כמו שצריך. יש כך מסתכל, אבל אתה לא יודע ששחר. הוא גם השחור. זה משנה בגרמות. עושים את מה שאני אומר עכשיו ליד, שאנחנו מתפתחים קדימה, לעשות את מה שאני אומר לא, 22 איך קוראים לך? אריאל ורוני, מה שאתם עושים, החיים בתור עושים לך ללכת. רוץ אתה לפה ורוץ אתה לפה. לאט. תמשיך. תשימו לב, מה שהוא עושה, הוא עושה את אותו דבר בצד שני. אתה עושה פה תנועה ומקבל את הכדור פה. לא. איך שהוא מקבל את הכדור, אתה עושה תנועת ויקה, ולך לתוך את הבת, זרוק עם יד שמאל. אוקיי? אתה, אחרי שמסרת לו, תשאר. אוקיי? אותו דבר עכשיו. בואו נעשה את הכל ביחד, שניכם ביחד, מההתחלה. ראשונים, בלי כדור, מוכנים, ספר. לחת הבא! הלאה, ספר! ביטה! עצור, עצורים כמו בהתחלה. שנייה, אותו דבר כמו בהתחלה. אני חייב לתקן משהו, אני רוצה להדגיש משהו ומשם אנחנו נתקדם. יש שתי תנועות בסיסיות ותנועה ללא כדור. אחת נקראת ויקאט, אחת נקראת בקדור. ויקאט, אם הכדור נמצא שם, אני הולך רחוק מהכדור ובא לכדור והולך לטבע. זה ויקאט. בקדור הולך לכדור
בורח מהכדור, הולך לבקדור, אוקיי? ויקאט עם סבסוב, כן? זה את התנועה הזו, away from the ball, רחוק מהכדור, מסבסב, הולך לכיוון הכדור. בקדור עם סבסוב, כן? זה תנועה לכדור, מסבסב, הולך רחוק מהכדור והולך לתוך הטבעת. מתי אני משתמש במה? בוא אליי, שמור עליי. אחד עם כדור המון פה. שהוא שומר עליי פה, בוא אליי, זהו. שהוא שומר עליי פה, שמור עליי מולי. שהוא שומר מולי ואני לוקח אותו עכשיו לפה, שמור. ואני עכשיו עושה את התנועה הזו והולך לתוך הטבעת. זה ויקאט. שהוא שומר עליי אוברפליי. שמור עליי אוברפליי. והוא שומר עליי ככה, אם אני אעשה את התנועה הזו, אני אלך לפה, אני אעשה עליו שער, אני לוקח אותו לכדור, שמור, לוקח אותו לכדור, ובורח פה בקדור. אלה מצבים שאני לוקח את השחקנים, ויקאט או בקדור, מתי אני עושה סבסוב? עם כדור, בלי כדור, שיש לנו מגע עם המגן. כלומר, אם הוא שומר עליי עכשיו פה, שמור קרוב, לוקח אותו לשם, שם את הרגל פה, מסבסב, יש לי מגע גופני איתו, הולך לטבעת. אותו דבר בבקדור. הלך כמו קרוב, שומר אוברפליי, קרוב, ככה, מגע גופני, הלכתי לתוך הטבעת, הלכתי לשם. אלה המצבים הבסיסיים שמשם אנחנו מתחילים להרכיב את כל הכדורסל שלנו. אוקיי? עכשיו, מה אני רוצה מהם? אני רוצה שהשחקן שיקבל את הכדור שם, יעשה תנועה רחוק מהכדור, יבוא לכדור, יסמן עם שתי ידיים, ככה אני מסמן. אתם רוצים יד אחת, איך שאתם חושבים. אני מסמן עם שתי ידיים, ככה. אני מסמן טארגט, איפה אני רוצה את הכדור. אוקיי? תחזרו חזרה למקומות. תנו את הכדור. מוכנים? איפה אתה בא? הלאה, אבל במקור, באמריקאים, יש להם מיליון של ויקאט מפה, זה שם כזה, ויקאט שם, זה שם כזה, יש 50 סוגים של ויקאט. הרי מה משהו סוגים פה, זה לא ויקאט שאנחנו בדרך כלל בחור, ויקאט זה הפוך, כאילו זה הפוך. זה גם ויקאט. אני ויקאט שמקבל בחוץ, נכנס ככה אני, אבל עכשיו שזה עכשיו... לא, תחת נבחר. עכשיו, אומר לכם, תעבדו, תדברו עם כמה שביעות יש פה בסיבוב, תראו עם כמה שביעות יש פה בסיבוב, סימון, שימו לב שהתרגיל הזה בנוי כך, יעבדו בתוך כדי התרגיל, בצד ימין, בצד שמאל. פה הם מתכונים יד ימין אחרי הוויקאט, פה הם מתכונים יד שמאל אחרי הוויקאט, וזה כדי שיהיה סימטריה בכל הנושא. אוקיי? שקורה לעניין הוא מתחיל עכשיו ואז מה מברק. עכשיו, יש עוד דבר אחד שאני רוצה שתשימו לב, בנושא הלחץ שאני מסכים לו לעשות בתרגילים מהסוג הזה, שחקן אחד, מספר אחד, שחקן אחד, מבטל פה, הלחץ תרגיל. הלחץ תרגיל. בדיוק, הלאה. טוב, תרגילים מהסוג הזה, שחקן אחד ששומר, נפח את האימון, עוצרים, תרגילים מההתחלה. זה לא מסתכל. לא מסתכל. זה לא שחקן יצא. אחד עושה את זה, אוקיי? דור קליעה! שימו לב, קודם כל אני ביקשתי, השחקן שם שיקבל את הכדור, יבוא רק כדור, יברח קצת, יקבל פה את אתה עכשיו עושה בקדור. מה זה בקדור? אתה בא לה, אני עכשיו שומר עליך אובר. עושה בקדור. ולג! בוא אליי. והולך לפה. אוקיי, בוא. הופ, ובא. תן לו, יד פה. הלאה. תן לו.
יאללה, בקדור! תחתוך! לפי הגדרות האלה. כל שנייה אחת מאוד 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 בולט, אני עכשיו רואה את זה הרבה מאוד באקדמיה, אבל רואים את זה בכל הרמות. תראו, כשאני מקבל את הכדור פה, הדבר הראשון שאני צריך לעשות, אני צריך להיות מסוכן לסל. אין כזה דבר לקבל את הכדור ככה. ככה. ואם קיבלת את הכדור ככה, הדבר הראשון שאתה עושה זה סגולה. אתה מסתכל, שם את הכתפיים שלך מול הסל. כשאתה שם את הכתפיים מול הסל, עם הכדור בצורה הזו, אתה ככה. אתה מסוכן בכדור, אתה מסוכן בקליעה, אתה מסוכן במסירה שלך. מחובתך לראות את כל השחקנים על המגרש שלך. אוקיי? אתה צריך לראות הכל. עכשיו, אם אתה עומד ככה, אתה מפספס מגרש. אם אתה עומד ככה, אתה לא יכול ללכת לשם, רק לפה. אתה עומד בצורה הזו, פנים לסל. דבר שני, שמור על הרגל. אם הוא שומר עליי, יש כזו מסירה בכדור, תשמור. אני יכול, לך לסל. אני יכול למסור פנימה. ככה, חזה. אין כזה דבר, אין מסירה פנימה חזה. זוז, צריך למקום. קיבלתי פה את הכדור, אני עומד פה. אני עומד ככה, אני עומד ככה, אין את זה. פה יש מגן. אין מסירת חזה. או ימין, או צידי. ברור? לעמדות. מוכן? הכדור הזה, קורא במשחק? כן. נכון. עכשיו, יש חוק שאני אומר לשחקנים שלי, כי אני מאוד, אתם רואים את זה גם בנבחרת הרבה, בואו תתקרבו לפה, בואו לפה, יהיה לי יותר קל. אתם רואים את זה גם בנבחרת, הרבה מאוד פעמים, שאנחנו משתמשים הרבה בבקדורים, כן? אני אומר לשחקן שעושה בקדור, עשית בקדור, הלכת, אל תחזור, כן? כי איפה הבעיה? כשאתה עושה בקדור, מנסים לתת לך את הכדור ואתה החלטת שאתה חוזר, זה העיבודי כדור. הלכת, לא קיבלת הכדור, כבר מישהו ימלא את המקום שלך, כן? אבל הלכת בקדור, לך, אל תעצור, אוקיי? אין סימון קבוע. אנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה. אפשר למה בסדר גמור. באמת אתה לא חושב שהם עושים, הם כבר מוסרים אחרת, הם כבר מוסרים הרבה יותר טוב, זה בשבילי קבוצה מה זה קבוצה מוסדרת? קבוצה שיודעת לתקן שביעות, זה שחקן מוכשר שיודע לתקן שביעות. אתה מעיר לו פעם אחת והוא מתקן את השביעה, אתה לא צריך להעיר לו 6 פעמים. איך שהוא קיבל את הכדור, אתה בא אליו לפיק אנד רול, רות, פיק אנד רול, הלאה. אני אביא את המישהו. מי הבא בתור שצריך לעשות פה פיק אנד רול? אני. מה אתה רצה בית הכדור? עכשיו עבור לבית הכדור. דפקת את התרגיל. כמה תרגילים דפקת? כל התרגילים דפקת. אתה צריך לעצור, להתחיל את התוכן התחלה, נכון? נכון? כולם לעמדות. דוגמה מצוינת, בדיוק מה שקורה במשחק. אבל בדיוק מה שקורה במשחק. השחקן שצריך לעשות לא עושה, השחקן השני עושה. אין קומוניקציה בין השחקנים. מחלה ישראלית מאוד מאוד קשה. שאין תקשורת בין השחקנים. אם זה אופנסיבי, אם זה דיפנסיבי. גם דיפנסיבי וגם אופנסיבי צריך תקשורת. אין תקשורת. הלאה, סע! חוץ אליו לתקשורת. לא מתקן להם שביעות של פיק אנד רול. עוד שנייה אני אעצור את הארגון.
לתקן להם שגיאות על פיק אנד רול, אוקיי? קצת, אני נותן להם לרוץ קצת, תרגיל ירוץ, אוקיי? ורול. זה תרגיל חימום מצוין, בכל הרמות, אפשר לעשות אותו בגיב אנד גו, אפשר לעשות את זה בחסימות, אפשר לעשות את זה בפיק אנד רול, לכל רמה שאתה רוצה בקצה לילדים, נערים, נוער, עד נבחרת לאומית. כמה מילים אני רוצה לתקן על פיק אנד רול. קודם כל, יש כאן עניין של פיק אנד רול אוף דה דריבל, שאני מקפיץ והוא רץ אליי, או יש שעוד לא כדרה. בואו נעשה את שני הדברים. אם עוד לא כדרתי והוא רץ אליי, ברור שאני צריך לעשות את התנועה לפה ולקחת את השחקנים. עכשיו, השחקן שעשה את הפיק אנד רול, או עושה פיק אנד גו כמו שהילד הזה עשה, שזה לא נורא. זה לא נורא. פעם היינו עושים חסימה ומסתובבים, היום יש חסימה והולכים. זה פיק אנד גו או פיק אנד רול. יש את זה ויש את זה. יש לזה את היתרונות ויש לזה את היתרונות. ליאור אליהו, רק פיק אנד גו. והוא קולה 20 נקודות ביולי. אוקיי? עכשיו, אם זה אחרי אוף דה דריבל, כדררתי, התנועה הזו שאני עושה עכשיו מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, לדחוף את השחקן לחצי תנועה נגד כיוון התנועה שאני רוצה ללכת, ואז לעשות את הקרוס אובר. עכשיו, בקרוס אובר, כשאני עושה את הקרוס אובר, כן? עשיתי את זה ועשיתי את הקרוס אובר, ברוב המקרים צריך לתת עוד כדרור אחד שתת את הפס. אי אפשר לתת מפה פס, כי אין לנו זווית מסירה. אז זה או זה, לברוח מהמגן ולתת את הפס, ואם לא עושים עלינו הייץ' טוב, זה לתת את התנועה לפה, ולזאת ליצור את הזווית מסירה לתת את הכדור הזה. אוקיי? יש עוד דברים, בואו, אני לא אוסיף עוד דברים על העניין הזה. קדימה. עוד דבר אחד, עוד דבר. השחקן הזה שרץ עכשיו, תשתדלו מאוד לא לרוץ בקו ישר. זאת אומרת, אם אני אלך לשם, אני עכשיו רץ אליו בפיק אנד רול, תשתדלו לא לעשות את זה. אלא לעשות את זה. ולבוא לפה, או לבוא לפה. לבוא לפה, ואז לבוא לפה. תעשו את החיים למגן שלו טיפה יותר קשה. אל תרוצו בקווים ישרים, ודבר נוסף, תנו ספרינט. אם אתה בא בתנועה איטית, קל יותר למגן לעשות הדג'. אתה בא לתנועה מהירה, אנחנו נראה גם, יש לך עוד אפשרויות בפיק אנד רול. יש לך את הסליפ דה סקרין, עוד כל מיני דברים שתכף אני אראה אותם. הלאה, לך, לך. כן, זה לא גויה, אבל זה גוף כזה, צריך להחלט, כן, זה יהיה ילד מקסים. תחילת שנות העברה, הוא התחיל בכיתרה של כדורסל, והוא יהיה שחקן. אותו דבר, אנחנו ממשיכים מעלה, 8 עכשיו צריך לבוא לפיק אנד רול. מה אני עכשיו השומר שלו? רוץ, אני רץ אחריו, הוא רואה שאני כבר מתכונן לעשות פה הוא רואה שאני כבר מתכונן לעשות פה הש. אני כבר בחצי הדרך עומד פה. בואו עכשיו עליי. אני מפה עושה את הפעולה הבאה. אני רץ. אני מתקרב. אתה כבר פה. אתה שומר עליי. הוא כבר עומד ככה כדי לקפוץ להש. אני לפני שאני מגיע לחסימה, לפני שאני מגיע לחסימה, הוא כבר יוצא מהחסימה מפה, אבל מה הגלה הרגילה? אני הולך לחסום, מה אתה עושה בזמן? נו, עוזר, נכון? כשאני רואה שהוא כבר בדרך הולך לעזרה, מה שאנחנו קוראים
אומרים סליפ דה סקרין, אנחנו מדלגים על החסימה. זאת אומרת, אני רץ, והוא כבר הולך לעשות, אני כבר פה עושה את התנועה הזו. שוב, זו תנועה, אתם רואים, הרבה מאוד בנבחרת, ליאור עושה את זה, אלכס טיוס עשה את זה הרבה מאוד עכשיו בקיץ, כן? כשהלכנו לחסימות, יש לנו פיק אנד רולרים טובים בנבחרת, שגם יכולים לקלוע מבחוץ. ברגע שהיריבים קפצו לעשות הדג' נגד הפיק אנד רול, הלכנו חצי דרך וחתכנו לתוך הטבעת, סליפ דה סקרין, עשינו הרבה דן כזה. אוקיי? הלאה, סע, לך. רב, טוב. קרוב, קרוב את החסימה, בלי שני הכיוון. וזהו, יום. וזה הפסיד. הראשון עשו באמצע. הראשון, בקאדר. אני לא רואה שמספיקים על זה. 4. לא, אני אולי יותר רואה כבר נוער מאשר בטוי. עד החסימה, עד החסימה. אני עומד פה, יום לעמוד שמה, אתה פשוט עושה תנועה ששוב, זה היה קשור למשחק שלנו, ואני חושב שקשור למשחק הישראלי, לעשות תנועה שאנחנו קוראים לה תנועת פלר לקליעה, או לקליעה או לחדירה. בואו נעשה ככה, שם, אחרי הפלר, זורקים, פה אחרי הפלר, קולים מבחוץ, הולכים לטבעת, שם זורקים מבחוץ, פה הולכים לטבעת. מה שאתה עושה כשהוא קיבל את הכדור, לך עליי לפה, וברח חוצה, תן לו מסירת ספיק, כן? מה אתה צריך לעשות עכשיו? לך! הלאה, עוד דבר שם, הלאה, לך! נו, למה אין לו כדור? הלאה, לך! עוד? הלאה. עכשיו, ברור לכם שבתרגיל הזה שהראיתי לכם עכשיו, בתרגיל אימון הזה שהראיתי לכם עכשיו, הראיתי לכם פה ויקאט, הראיתי לכם פה בקדור, לעשות ויקאט עם סבסוב, בקדור עם סבסוב, פלרים, פיק אנד רולים, אפשר לעשות פוסט-אפים, אפשר לעשות פה את כל התנועות שאתה רוצה במפגש, במשחק הכדורסל, ימין ושמאל, בלי לשנות מבנה באימון, אוקיי? כמו שאמרתי, זה יותר השתלמות מאמנים מאשר אימון. אז עשינו את הדברים טיפה מהר בסוף, כדי לקצר, כדי שיורם יתחיל את החלק שלו, משם אחרי זה אנחנו נעבור לאחד על אחד ולשלשות, אוקיי? חבר'ה, כמערך אימון, חשוב היום להתחיל רבע שעה 20 דקות. אנחנו עושים לכם ממש דוגמה של אימון נבחרת ישראל. 10-15 דקות. ראיתם את החימום של אריק, זה תרגיל חימום. בין 50 ל-60-65% עומס. אנחנו בונים את זה בדרגתיות. יש מאמנים שעובדים נגד תורת אימון, מביאים את הילדים לאמצע, אומרים להם בואו נעשה חימום בלי כדרור, אחרי 2 דקות הילדים האלה הכי תחרותיים בעולם. לפחות 10-15 דקות, הם לא חיות. חיות מתחת לעצים, רואים את הזברה, רצים אחריה. אנחנו חייבים להכין את הגוף מנטלית. זה תורת אימון. היום לא תפצע אותו, תיצור חומצות חלב, מקראים מיקרוסקופיים בשריר, אחרי מה האימון נפצע. אריק עשה 15-20 דקות חימום, ככה אנחנו עובדים בנבחרת. עכשיו אני מראה לכם מתיחות יותר דינמיות. פעם היינו מרדימים אותם סטטיות, היום אנחנו עדיין עושים טיפה סטטיות, אבל אני מראה לכם משהו מאוד מאוד מודרני.
ילדים, אתם רוצים להם פה רגע. כל כמה צעדים, מחזיקים בערך. טק, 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 טק. וטק, טק, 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 טק. אבל בבערך, לפחות 6 שניות. זו. טק, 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 טק. אני מותח אמסטרינג. לא למהר. לאט, יסודי. חבר'ה, שיווי משקל. מתיחה טובה לאמסטרינג. להרים את הראש. וריצה קלה לשם. ריצה קלה. תרגיל מספר 1. זה רעיון נתחיל ככה אימונים. ילדים, טק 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 טק, רגל, יד למעלה, טק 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 טק, ילד, הלאה, צור. 4 ראשי, ריצה עם מרפקים, ריצה נכונה. טק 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 טק. פעם אחת. גם בנפרד אני עושה פעם אחת, ריצה קלה. ריצה קלה. אלה המתיחות הדינמיות היום. ילדים, טק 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 טק, תסתכלו, מבט לפנים, לפה, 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 צאו, טק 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 טק, מבט לפנים, יותר יסודי, אתם נורא ממהרים, טק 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 טק, תדעו, מבט לפנים, מבט למאמנים, ועד הסוף, עד הסוף, טק, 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 כן, הלאה, ריצה קלה, ריצה קלה, תסתכלו אליי, ריצה צידית, יורד לפה, יורד לפה, ריצה צידית, יורד לפה, יורד לפה, הלוך חזור, צור, תפסעות קצת חבר'ה, פעם היינו עומדים, המאמן כושר לוקחים, אני נותן להם להיות דינמיים, אתם רואים שחלקם אף פעם לא עבדו איתם תנועתית, צריכים להחזיק את הגוף ישר, לרדת יפה עם הגוף למטה, לחזור, לא, לחזור מפה צד שני, תחזרו צד שני, תנסו יותר להחזיק את הגוף ישר, אני לא רואה פה אף אחד יורד נמוך, נמוך, כן, כן, חלקם זה שרירים שבחיים לא מגיעים אליהם, יש? אוקיי, תסתכלו לה, אני רץ מתגברת לפה, הגעתי לפה, חוזר אחורה, תאומים, טק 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 טק, תאומים, רגע, אני לא יודע אם אי פעם לימדו אותם לרוץ ריצה נכונה. זה דבר שצריכים ללמד בכיתה א'. ריצה נכונה היא בין 3-5% ממיצוי הפוטנציאל של המהירות. ילדים, ריצה נכונה, מבט לפנים, עבודה עם מרפקים. צאו מתגבר, מרפקים! מעולה, יסודי, לא למהר! כן, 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 כן. בואו כולם אליי, קרבו, תעשו חצי מעגל, תפתחו, אני גמרתי, אנחנו פנים אל המאמנים, תסתכלו, אני ממשיך את המתיחות עם חיזוק, תסתכלו ילדים, אני יורד למטה, הופ, דוחף אחורה שיווי משקל, יורד, טק, עולה למעלה שיווי משקל, תסתכלו אני מסתכם, יד שמאל, ירדתי לפה, טק, דחפתי, ירדתי, טק, דחפתי, תסתכלו אותו לצפה, 6 פעמים, אני גם מותח, עכשיו אני כבר מתחיל לחזק, כל הזמן שימו לב, אני מותח וחזק, ברור לכם שהם יתקפצו מחר, כי לא רגילים לאזורים האלה, עכשיו למה אני מחזיר לרגל אחת? לחזק רצועות, לחזק ברכיים, למנוע נקעים, תחליפו רגל, תחליפו רגל, טק, ועלייה למעלה, ירדתי, הסתכלו, והופ, דחפתי, שיווי משקל, כן, החלפנו תרגיל, ירדתי לצד, והופ, דחפתי לפה, ירדתי לצד, והופ, דחפתי לפה, 3 לכל צד. כמה אנחנו צריכים את הכוח בדחיפה בהגנה, בסדר? נבחרת, אקדמיה, מה שראיתם, חימום בכל אימון, כמעט כל אימון מבשרות, אלה אזורים של ילדים כל כך חלשים ואנחנו מאוד מחזקים להם את זה. סיימתי, היי! עכשיו אני הולך עם הרגל לפה, עולה למעלה. הולך לפה, הולך למעלה. לעבודה, יד נגדית. תראו איזה חיזוק ברכיים. תראו איזה חיזוק קרסוליים. תראו את המפסעות כמה עובדות. הלאה. מעולה. מעולה. אתם תתכווצו. לא להיבהל לזמן, אבל לא נמות הרופאים. יש? יש! בוא לך ניקח את הגומייה. על הגומייה. גומייה.
פנים פנימה, חבר'ה, גומיות האלה זולות, הן עושות מתיחה עם התנגדות. אני גם מותח את השריר, אבל אני מותח את השריר מול התנגדות. לכולם יש תשכב על הגב, למי חסר? יש שם עוד לזה, יש שם על הגב. תשכבו על הגב. נשת את הרגליים. רגע, תסתכלו עליו לפה. בקשר תרגיל לבד. תרגיל מספר אחד, לא של המספר, רואים אותו כולם? 8 פעמים. אתה מוריד למטה ומעלה. תוריד לעלה. יאללה, 8 פעמים. תראו איזה מתיחה ואיזה חיזוק. כל השריר מתחזק. יש להם עוד יומן משחק, כן? מציע לך לשמור אזורית. אסור. יורם, יש פה שאלה. יורם, יש לו שאלה. שנייה. אני מחליף תרגיל, לא תחליפו, אין לנו זמן, אין זמן. קבוע אני מחליף, אבל אין לי זמן להחליף. נרים את הרגל, אני מראה לכם רק גופיות. הרגל לפה, עכשיו אני מוריד אותה לפה, ומעלה. עד הרצפה תוריד, עד למעלה, תוריד. מה עם הראש של הרצפה? יאללה, מורידים לצד, מעלים. 6 פעמים. לא, כל אימון אותה מתיחות או לשנות? כל אימון אותו דבר. שיטה מנצחת קלאסה. מתיחות זה שיטה. אני לא יכול להיות להגיד את הסויה מתיחות ככה, מחר ככה. זה קטע שאני מאוד חשוב להיות מקצועי, שיש לי פציעות. חבר'ה, שחקן פצוע, הרגנו. לא שווה, אין. לא יש שחקן פצוע, אנחנו לא שווים כלום. המטרה שלנו זה למנוע כמה שיותר פציעות, וזה חובה שצריך לבוא אחרי 15 דקות בערך. גמרנו 6 פעמים. תרגיל הבא. אני עכשיו מקרב את הרגל מפה לפה. ומעלה למעלה, בלי לגעת ברצפה. 6 פעמים. חבר'ה, ברור לכם, פעם ימין, פעם שמאל. פעם ימין, פעם שמאל. זה קיץ שני שעשיתי בנבחרת, אתם לא מבינים איך השחקנים אוהבים את זה. touch wood השנה, אני מקווה גם שנה הבאה, היה לנו אפילו, מה אני אגיד לכם? אפילו כאב ראש לא היה הקיץ הזה. נדיר מאוד מה שעברנו הקיץ, אני לא רוצה לפתוח את הפה כי קיץ הבא היה לי צולבות, היה לי פציעות, פחד אלוהים. אבל למתיחות היה משמעות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו כל אימון, אריק נתן לי את הבמה לזה, חשוב שתדעו. יורם, איזה גיל עבר מתיחות כאלה? מתיחות כאלה, אין שום בעיה כבר מכיתה ח' להתחיל. אני עכשיו עוטף את הרגל ככה, שוכב על הצד, עוטף את הרגל. תסתכלו, 4 ראשים בסוף. היי, 4 ראשים. ילדים, מספיק, שבו. שבו. אני עכשיו רוצה להראות לכם. אפשר דינמי, אולי לא ככה אינטנסיבי. בואו אליי. זה כבר גם תרגיל כוח. אני רוצה להראות לכם, תן לי את הגומייה, תעבוד איתי. איך שם. ילדים, תקרבו לי קצת, תראו איך אני עובד. התחום התחזוקה היום נהיה התחום. שתדעו, בטניס, שחקן עושה כל בוקר חצי שעה, אחרי אימון רבע שעה, בערב חצי שעה, אחרי אימון רבע שעה. המיצוי הפוטנציאלי מהגוף הוא מטורף. במקום להראות לכם עוד פעם ברכיים ועוד פעם עקבים, אני רוצה להדליק אתכם. ילד שלא מגיע חצי שעה לפני אימון, נכשל. ילד שלא, תוכנית עבודה לחצי שעה לפני אימון, נכשל. אם האימון 1.5 שעות, בואו נרגיל את הילדים לעבוד בחוץ עוד חצי שעה. אני מראה לכם עכשיו תרגילי תחזוקה, שאותם עושים ילדים בטניס מכיתה ב'. התרגילי תחזוקה שאנחנו עושים עכשיו, הם הכי ספציפיים שיכולים לעזור לנו. כל מה אנחנו בוחרים, אין חדרי כושר, אין ציוד, זה לא מעניין. 3 פעמים בשבוע, אני מראה לכם עכשיו עבודה של תחזוקה. מה זה תחזוקה? א', מניעת פציעות, ב', חיזוק הגוף. תסתכלו על הילד. הדבר שהכי חשוב אצל הילד זה מרכז הכובד. מפה מתחיל ונגמר הכל. אנחנו ממצים הפוטנציאל אולי 30-40%. הגדולים 75%. בואו נשאיר את ה-25% למזל. בואו נגדיל את הפוטנציאל מהילדים האלה. בואו נגדיל את הפוטנציאל. אתם לא מאמינים כמה פוטנציאל גופני יש בהם, אבל הם לא עובדים בשיטה נכונה, בדרך נכונה, מכיתה א' או מגן חובה. אני אגיד משהו קיצוני, הורים שמגדלים תינוקות צריכים כבר בלול להרחיק להם את הצעצועים.
מהיום הזה כבר צריכים ילדים לעבוד ולהיות פעילים. לקחו תינוק בן 8 חודשים, שמו אותו עם חייל מרינס, חייל מרינס אחרי 40 דקות איבד את ההכרה. תינוק זה חיה, חיה אנאירובית. מהשלב הזה אנחנו מכניסים אותם לג'יפ בגיל 2, ילדים נהפכים להיות סמנכ"לים, ואנחנו שמים להם את יובל המבולבל ומפרקים אותם. הם חיות, אבל אנחנו צריכים להפוך אותם, להחזיר את הביצועי הפוטנציאל הזה. אז אני בא עכשיו ואומר, 4 אימונים שבוע, שעה וחצי, 6 שעות, בואו נעשה את זה 10 שעות. בואו נוסיף חצי שעה לפני, רבע שעה אחרי, בואו נגדיל את זמן האימונים, ואז נגדיל את הביצועי הפוטנציאל שלהם. אני מראה לכם עכשיו תרגילים מאוד נחמדים, מי שרוצה לצלם ויראה, תן לי את הגומיה כמוני, תכניס פה, פה, תחזיק, לך אחורה, תסתכל על היציבה שלי. עכשיו אני מראה מכל דבר קצת, תראו, אנחנו מחזיקים חזק, לך אחורה עוד טיפה, אוקיי, רד על ברכיים, יאללה, סגירה לריבון, קדימה, סגור. תרגיל לסגירה לריבון, בינתיים, הבטן עובד, הגב עובד, יציבה. יש? עכשיו בואו אני בתחזק קצת, נפתח. מדי פעם כתפיים, כן, מדי פעם, תראו איך אני יושב, מצב הגנה, יש? עכשיו ידיים לפה, גב אחורה, דו ראשי, כן, אתה ראשון, אני שני, תנועה סיבובית, כי זאת התנועה בדיוק של הדו ראשי. זה בכל גיל יורם התרגילים? מכיתה ח'. עכשיו אתה תאר מאוד חזק, תשאר יד למטה. אני עכשיו עם התנגדות לפה, יורד למטה, עולה למעלה. יורד למטה, תראו, עוד צריך להחזיק את עצמי, שירים קטנים. קדימה, עבודה, כן. מעולה. תראו איזה יופי של תרגילים, כאן אתה תחזק את כל קבוצות השירים. מספיק. אני עם הגומיה, אתה תחזיק חזק שב. הוא כל הזמן יושב. אני עם הגומיה פה. סוגר, חוזר. סוגר, חוזר. יש? הלאה. כן. הופ. לא, תרים את הרגל, תחזור לפה. עושים 2 שלא תביא לו לעין בטוב. לא, תחזיק חזק. הגומיות האלה לא יכולות להיקרא. מספיק. גב אל גב. פה. בוא נעבור טיפה על שרירי קליעה. לך אחורה. מספיק. תיישר. תראו אותי. בדיוק. שרירי קליעה. בסדר? תרגיל הבא. ידיים לפה. לך קדימה 2 רגליים. וחזה. קדימה, עבור את זה. עבור את זה. כן. מספיק. ידיים פה. תרגיל הבא. אני יורד קדימה. חוזר. יורד לצד. חוזר. על העבודה. כן. כן. מספיק. פנים אליי. תחזיק את הגומיה. שב הגנה. שב. תתחיל לעבוד הגנה מצד לצד. עבור. נו. איך אחורה קצת. בוא אליי. עבור. תתחיל לעבוד לצדי. עבור. עבור. מספיק. תודה. אני עובר. כולם נשכב על הגב. רגליים כתפות. רגליים פה. תפות דוגמיות. אני אתן לכם דוגמיות. יש? רגליים כתפות. 5 בטן קדימה, לעלות חצי, לרדת. כן. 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 5. מספיק. נשאר את הרגל. רגל אחד. לנג'ים. הוא דוחף את הרגל. דחוף, מוריד. דחוף, מוריד. הלאה, עבודה. סוף אימון. תכף נדבר למה אני עושה את זה. ראש על הרצפה, ילדים. חיפה. הלאה. שכב על הבטן, מספיק. הבנתם את הרעיון. 2 רגליים. שכב על הבטן. ידיים מתחת לסנטר. עולה, סופר, 1, 2, מוריד. קדימה, בלי להרים רגליים. 1, 2, מוריד. 1, 2, מוריד. 1, 2, מספיק. 5 דחיפות ידיים. צור. ירידה איטית, דחיפה מהירה. טק. כוח מתפרק. טק. הלאה, מספיק. שכב על הגב. רגל פה. אלכסונים, לעבודה. רגליים כפופות. כן. הלאה, לחסום, צור. אני רק מראה לכם בקצרה כל דבר. בקטנה. מספיק! תשכב על האמה בצד. תשכב על הצד על האמה. תרים את הגוף, לרצפה. תראו טוב. בלתי. תרים את הרגל ותורידו את הלטה בלי לגעת בנעל. תסתכלו עליו כולם. כן, תנסו לעבוד. כל מרכז הכובד עובד. כן. מספיק. תשכב על הבטן. יד מתחת למצח. יד פני הישרה. יש? אני עובד עם היד הזאתי. אלכסונים של גב. צור. טק.
טק, יד ישרה חמור, יד נגדית, יד נגדית ישרה. אני לא מתקן לילדים, אין לי זמן. אני אגמר לכם את הרעיונות. מספיק, כיפות ידיים. אני עושה שעון, השעה 1, השעה 2, השעה 3, לעבודה. זו, טק, הלאה, טק, הלאה, מספיק, משכב על הגב. ברכיים כיפות. פיגועים. נגעתי בידיים, בנעליים, טק, טק, הלאה, עבודה, פיגועים, הלאה, עבודה. מספיק, כולם עמידת 6. יד ישרה. מרפק אל הברך. מרפק אל הברך. גב, אלכסונים של גב. מספיק, כולם על העמוד. ישר רגליים לאחור. מעולה, מחזיק. איזה חנן. יד ימין יפה. להחזיר. יד שמאל ורגל ימין, בואו נראה אתכם. יד שמאל. יפה, להחזיר. חברים, שתי ידיים. לא. שבו. קרובים. חבר'ה, זה היום, זה מה שעשיתי עכשיו, האימון הכי מודרני שיש בעולם הספורט. מרכז הכובד, סביבו אני חוגג. גב, ראיתם? רגליים, דחיפות למעלה, ידיים. אתם כבר פנסיונרים, 3 פעמים בשבוע, עבודה כזאת, 15-20 דקות, לא צריך שום חדר כושר. מרכז הכובד מנהל לנו את כל הגוף. הם, סוף אימון, תחשבו על הקליעה. קליעה באה מפה. הדחיפה באה מפה. אחורה באה מפה. עבודת הגנה, האגן מנהל את הכל. מה שעשיתי פה, ראיתי לכם אוצר תרגילים, שפה אני באוצר תרגילים הזה, נשים למרכז הכובד. נבחרת איטליה עובדת ככה כמעט 30 דקות. אני עם הנבחרת שלנו הגעתי בקיץ 14-15 דקות. עשיתי את זה כבר מול יחידות בצבא, 22 דקות, פעם ידיים עובדות, סדר, בטן, גב, רגליים, ידיים. מה שעשיתי בין הקטע של אריק, מה שאני עכשיו הראיתי לכם בכוונה, נתתי לכם חומר. החומר הזה הוא אקסטרה. הנושא של המתיחות, חובה, כל נושא התחזוקה. אם נעשה 3-4 פעמים שבוע, מיצוי פוטנציאל, חבר'ה, והדוגמה של הגומיות והכל, זה האימון הכי מודרני שיש היום. זה בשבילכם, האימונים הכי מודרניים, ילדים, כל הגומיות בריצה והצד, ולבוא למעגל לאריק באמצע. עכשיו, מה שאני ראיתי למעלה, ראיתי את השרירים ככה מקובץ, ככה חזק. אותו דבר בצד הזה, 3 שחקנים פה באמצע. דו פנים לסדר. שימו לב מה שאנחנו עושים. זה, אנחנו ממשיכים הלאה, על אותו עיקרון שעבדנו מקודם, תרגיל טיפה אחר, כן? שקצת נותן יותר קצב ומעלה את היעילות שלו פי 2, כי אנחנו עובדים עם 2 כדורים. אוקיי? מה שאנחנו עושים את הדבר הזה? שים לב, אתה מוסר לי את הכדור. תן לי את הכדור. ורוץ אליו לפי כמובן. אוקיי? תן לו את הכדור. אתה, אחרי שנתת את הכדור, יוצא לפה, בא לפה, אתה זורק לסך. בא לפה, מקבל ממני את הכדור, תקשיב אליו. עושה פייק, הולך עם יד שמאל לתוך הטבע. אוקיי? זה מה שאנחנו עושים. כל אחד לוקח את הכדור של עצמו ומחליפים את הכדור. אוקיי? שם אתם מוסרים ליום, פה אתם מוסרים ליום. אוקיי? הלאה,
עושים את זה עם שני כדורים, אנחנו מוסיפים בתרגיל אחד, מעלים את היעילות פי 2, כן? ויש פה הרבה יותר כסף. אני אומר לכם, זה הסדרה הזו של התרגילים, זה החימום של הנבחרת, וככה היינו מתחילים את האימונים. אפילו לא הייתי צריך להגיד, הייתי אומר, שני טורים, מתחילים לעבוד, כן? ואז היינו מתחילים מפה, עושים עוד כל מיני דברים, ופה תראו, אני מתחיל להתקדם משהו. אותו דבר שעשינו עושים דיסציפלין מהצד, עכשיו אנחנו עושים את זה מהאמצע. אנחנו באים כמעט עד הכדור ובורחים לקבלים פה את הכדור. הולכים ללאה, תעשה את זה, נעצור. אתה כוללת, אתה בא ליום מהנדוף ולך לבא, אוקיי? קדימה, אבל שוב, אני נותן לכם את הכלים, שבו בבית, אחרי זה אתם יכולים לפתח מזה 15-20 אופציות. יש פה הרבה מאוד אופציות. כן, הרבה מאוד אופציות. השחקן שעושה את הפיק אנד רול הוא יקלע, והפיק אנד רול יקבל את הכדור מעמוס. יש להם קשר ישיר למה שאנחנו עושים במשחק. הרבה, עכשיו אני אומר, המשחק שאני חושב צריך להיות משחק ישראלי. הרבה היי פיק אנד רול, הרבה סייד פיק אנד רול, הרבה תנועה ללא כדור, הרבה אופציות, קרי, ג'אמפ שוט מבחוץ, סליפ דה סקרינס, וי-קאטס, בקדורס, הכל קשור למה שאנחנו עושים במשחק. וזה, עכשיו, התרגיל הזה, זה עוד פעם קשור למה שאמרתי לכם. שחקן אחד כמו שמתבלבל, מתחילים מההתחלה. בהתחלה שמתי אותם בפינה, עכשיו אני מביא לא, למה? יש מאמן ואתה לוקח אפילו הורה, תמיד יש עוד איזה מישהו בצד השני. לא אומר שיש עוזרי מאמנים ואני חושב, אבל תמיד יש איזה מישהו בצד השני. הכי גרוע, אתה כל פעם מכניס שחקן. כל סוג כדור, כל הכדור יוצאים בצד מה שלא צריך, לא לגלגל אפילו. מהר, כדור. עכשיו שימו לב, יורם ועמוס הם המוסרים, שימו לב מה שאנחנו עושים. אתה שומר להם. אנחנו עושים תרגיל של 5 תחנות. של 5 תחנות הגנה. תחנות הרי.
טל ואריאל משחקים אחד נגד השני. אם אריאל רוצה לקבל ניקוד ולעבור לתחנה הבאה, הוא חייב לקלום. אם הוא רוצה לעבור לתחנה הבאה ושומר, הוא חייב לשמור שהוא לא יקלום. אוקיי? מה עם התחנות? הוא משחק איתו עכשיו אחד על אחד להגיד. לך לסל, לך תעשה משהו. לך תעשה סל. לא קלה. עשית עצירה, נכון? בוא לפה טל. בוא לפה אריאל, סליחה. טל שם. עמוס, בוא לפה, תנו לעמוס, אתם עוברים לתחנה השנייה. מה התחנה השנייה? אוברפליי, שמור עליו אוברפליי. קבל את הכדור, שחק אחד על אחד, לך. בוא נניח שעכשיו הוא קלה. אריאל, נכון? נניח שאריאל קלה. עכשיו אריאל מתחיל בתחנה הראשונה. אתה כבר נמצא בתחנה השנייה. כשאתה תשמור בפעם הבאה, אתה כבר מתחיל מאוברפליי. אוקיי? אם הוא לא קלה, מה שבאמת קלה, אנחנו עוברים לתחנה הבאה. מה התחנה הבאה? עמוס עובר לשם, תן לו את הכדור, אתה מוסר לעמוס, מה אתה צריך לעשות עכשיו בהגנה? כדור שם, יופי, נקפוץ וויק סייד, כן? עמוס תקרא למעלה כזה. אתה הולך מוויק סייד, הולך לספורט סייד, לקורנר, מה אתה עכשיו צריך לעשות? ובאת ממצב של וויק סייד, ממצב של ספורט סייד, אתה נותן לו, עכשיו אתה צריך אחד על אחד. זה התחנה השלישית. אוקיי. התחנה הרביעית, בוא לפה. אנחנו לא נתרגל, אז תסתכלו טוב איזה זמן נתרגל, תסתכלו. התחנה הרביעית, בין לעמוס, קפצת לפה, לפה, ככה בדיוק, ולך אותו דבר, אבל תעצור בלופוס. עכשיו אנחנו מתרגלים הגנה לופוס. אוקיי? והתחנה האחרונה, עמוס עומד פה באמצע, אתם שלכם שם בפינה. מי התקפה? אתה הגנה, עמוס עושה פיק אנד רול לכיוון ההוא, אתה עומד רגל בפנים ורגל בחוץ. כמו שאנחנו מתרגלים הגנה. כשעמוס עושה שם את הפיק אנד רול, אני לא יכול להיות פה עכשיו. זה שגיאה בהגנה. כשעמוס מתחיל את הפיק אנד רול, אני כבר צריך להיות פה. עכשיו, בואי פה. עמוד ככה. תן לו מסירה לפינה, לאריאל. עצור, אריאל. אתה, כשאתה מקבל את הכדור, אתה הולך דרייב חזק על הבייסליין, אתה סוגר קו ומקבל צ'ארט. לך. זה צ'ארט. אוקיי. זה התחנה החמישית, אנחנו לא נתרגל את זה. אנחנו לא נתרגל את זה, כי זה הרבה זמן ייקח, אבל אני מקווה שהבנת את התרגיל. הם מתרגלים, עוברים לתחנה הבאה בהגנה, רק אם הם עשו עצירה. אם הם לא עשו עצירה, מחליפים. אוקיי? יורם, מה, נקרא לזמן? טוב, אז אני אגיד לכם מה שרשמתי בעל פה, בסדר? אני רשמתי עכשיו 3 מסירות ליאפ. תרגיל הרגיל. רק מה שאמרתי לכם, הם עושים 3 מסירות ליאפ, צריכים להגיע, אני בנבחרת 40 רצוף. עושה 40 רצוף. לילדים אני חושב ש10-15 רצוף, סביר, נורמלי, החטיאו ליאפ, 0. 3 מסירות ליאפ, 2 מסירות ליאפ, אוקיי? 4 מסירות ליאפ, זאת אומרת למצוא טריילר, 1, 2, 3, כן? והאמצעי חותך טריילר, מקבל את הכדור, אוקיי? 3 מסירות, היי-לואו פיק אנד רול. מסירה, חזרה, מסירה, האמצעי הולך לפיק אנד רול, אוקיי? עושים פיק אנד רול מהצד, נוסעים את הכדור לוויק סייד והולך כדור היי-לואו. כולם הבינו מה אמרתי? לא הבנתי, תן לי. שימו לב, בסוף מגיעים לזה, מסירה, הלך לפיק אנד רול, כן? כדור הלך לפה, זה שעשה את הפיק אנד רול קיבל את הכדור פה, אוקיי? זה אחרי 3 מסירות, שכבר עשינו את 3 מסירות, ברור? בשלשות, אוקיי? גמרנו את הדבר הזה של מסירות וכו', אנחנו עוברים לדבר הבא שאנחנו עושים עם הגנה. זאת אומרת, שלשות, כן? בהתחלה, מסירה אחת וזריקה לסל, כולם סוגרים בריבון. אוקיי? עכשיו
אחרי זה מה אנחנו עושים? את אותו תרגיל, של מי זה? אני מבזבז לך הרבה דפים, אה? שלי לא נורא. אחרי זה, מה אנחנו עושים? את אותו תרגיל, רק כשהוא מסר את הכדור, אנחנו עושים רוטציה בהגנה. עם כיוון השעון. ואז זורקים לסל. אבל אנחנו לא מחכים. מסירה, הוא זורק, ההגנה צריכה מיד לעשות רוטציה ולסגור בריבאונד. ברור? דבר אחרון. מסירה. השחקן הזה נותן שיעברו אותו על הבייסליין. הוא הולך לפה, עושים רוטציה בהגנה, כן? ולוקחים שורט ג'אמפ שוט, שוב סגירה בריבאונד. כל זה תרגילי סגירה בריבאונד, כן? כמובן שמפה יש את ה3-על-3 הרגיל של כל מה שאנחנו עושים, של הידג'ים ופיק אנד רולים וכו', אבל אני הדגשתי את הנושא של סגירה בריבאונד שוב, למה? כי זה הבעיה שלנו. אני אספר לכם סיפור קצר כדי לסיים את ההצעה, הסגירה בריבאונד. כמו שאתם יודעים, אחרי אסטוניה הייתה איזו רעידת אדמה במדינת ישראל, כן? שבנבחרת היא לא הייתה כל כך גדולה כמו שציירו אותה, ממש לא. ממש לא. אבל אחד הדברים שכן הראיתי לשחקנים, אחד הדברים שאמרתי להם, תקשיבו, אני אוכיח לכם שאת כל הריבאונדים שאנחנו מפסידים, זאת אומרת, אנחנו גומרים משחקים 30-24, 32-22, כן? לטובת היריב. לוקחים לנו בגובה האף. לוקחים לנו ריבאונד בגובה האף. עכשיו, יורם היה צוחק עליהם, היה אומר להם, תגידו, מה, אלכס טיוס זה תאילנדי שלכם? הוא היה אומר להם את זה ככה בצחוק. מה, זורקים לסל, אתם כבר עפים להגנה, הוא ייקח את הריבאונד, כן? מה זה? איפה אתם? ואני לא נקרא בשמות, אבל השחקנים המרכזיים, הוא אומר את זה. ואז הראינו להם בווידאו איזה 10-15 קליפים שרוב הכדורים שאנחנו מפסידים הם בכלל לא שם. זה לא נכון, הם אלה. תבדקו, תחזרו עכשיו הביתה ואתם יודעים להסתכל באינטרנט מה קרה מהמשחק השלישי עד המשחק האחרון לנבחרת ישראל בריבאונד. סיפרתי להם את סיפור הריבאונד, זה מגובה האף. ניצח, כן, שאמרת להם על אלכס טיוס. ואתם פתאום רואים, פתאום תסתכלו, ניצחנו את כל המשחקים בריבאונד. מתוך 8 שנשארו, אני חושב ש7 משחקים ניצחנו בריבאונד. למה? פתאום לקחנו את כל הלוזבולס. לא אלה. איך? זה מה שקרה למכבי תל אביב. ממש, ממש ככה. כך שנושא של ריבאונד זה הרבה פה. תראו, אחד הקשיים, פה מכבי תל אביב, במקרה שישבנו לאכול צהריים, בדיוק דיבר איתי גוף, ואז הוא אמר לי שהם נסו לשנות, אז נסו שתי טיסות ועוד 3 שעות באוטובוס והם חזרו גמורים וכו' וכו' וכו'. אמרתי לו, גור, תפסיק, מה אתה... איך אמרת? משלב אהבתי. סיפורים? כן, איך אמרת? סיפורים ויש הצלחות. כן, בדיוק. זה תמיד שמלוק, שיחי עד 120 תמיד היה אומר שכשהוא ינצחים לא צריכים תירוצים. אבל אני אספר לכם איזשהו נתון שתדעו שאולי אם לא הערכתם מספיק את נבחרת ישראל, אז תאריכו עכשיו יותר. נבחרת ישראל ב-28 או 29 יום, יורם? 29 ימים. 29 יום, היו לנו 10 משחקים, 10 משחקים, 19 יום היינו בחול, יום חופשי אחד. והיה לנו יום חופש אחד. לא קל? בסדר. ו10 משחקים. כן. זה, אני אומר לכם שעם כל הניסיון שיש לנו, ואני חושב שיש לנו המון ניסיון עם נבחרות, זה הקיץ מבחינה מנטלית, פיזית, הכי קשה שהיה לנבחרת ישראל אחרי הרבה מאוד שנים. עכשיו, לא רק שהיו לנו טיסות, אבל היה לנו איסלנד. מישהו פעם יודע, לטוס לאיסלנד זה כמעט לטוס לניו יורק. כמעט לטוס לניו יורק ולשחק כדורסל, ומשם נסענו אחרי זה ישירות לסלובקיה, כי היה סיפור של הקרקס בנוקיה. כן? אז אני מאוד מאוד נהניתי, אני מקווה שגם אתם נהניתם.